כחצי מיליון שקלים נגבים מדי שנה מפנסיונרים חברי ועד גמלאי באר שבע. תחת סעיף שי בתלוש הפנסיה, מנקים להם עשרות שקלים מדי חודש. חברת ועד שניסתה לברר מה עלה בגורל הכספים, נענתה בביטול ומשם יצאה למאבק. הבנתי שהמתנות שאנו מקבלים בראש השנה ובפסח ובט"ו בשבט, עיריית באר שבע מממנת עבורנו. הורידו בסוף את המילה שי. אז אמרתי, אז למעשה איפה הכסף של כולנו? 360 שח בשנה, איפה? צריכה להיות לנו קופה? אומרים לי לא, הכסף עובר לבד עיריית באר שבע, שזה גוף בפני עצמו. ואני מקבלת פנסיה כל כך קטנה, כל כך קטנה, ו-30 שקלים בשבילי גם זה. הלכתי להסתדרות, הייתי במבקר עיריית באר שבע, פניתי... כל הדלתות אומרים לי שהם לא מטפלים בגמלאים. ויש גמלאים כבר 20 שנה, ויש אנשים מוגבלים, ו-30 שקל זה לא מה בכך. ומישהו דאג שהמסר הזה לא יגיע לשום גמלאי שהוא בבית. לאורך הדין שמסייע במאבק הגמלאים, יש את מלוא הביטחון שיש לבצע חקירה בנושא. ככל שהדבר הוא נכון, הרי שזה עבירה פלילית. כי למעשה יש לנו מוגדרים בחוק וגם באמצעות חוזה מהם התנאים שבשלה מתגבשים אותו סבסוד או תשלום ועד. וכאשר התנאים האלה לא מתבשלים ויותר מכך גם לא נעשים, זה רק פיקציה, אז זה מראה כאן על עבירה פלילית שראוי שמשרד התמ"ת יהיה מעורב בה, ואם משרד התמ"ת לא יהיה מעורב בה, אז היה צריך להגיש עתירה לטריבונל המשפטי הנכון ולפעול להחזרים רטרואקטיביים. מעיריית באר שבע נמסר כי בעקבות פניית ועד הגמלאים בבקשה להפריד בין כספי ועד העובדים לכספיהם, תתקיים בקרוב פגישה לבחינת הנושא. אנחנו נמשיך לעקוב.